סרט כיפי, זה סרט שטס. שחר חסון, זה אני? זה ווילי. אתה יודע מי אני? אני ווילי או וויף? כמו שאתם רואים, אנחנו נכניסים הילוך לקומדיה של השנה. מי כתב את זה? אני לא רואה את ה... את מוכרת לי מאיפשהו. שחר חסון, התופעה. צריך לקחת הרבה אוויר כשעובדים איתו. הוא לוקח רפליקה, הוא יכול לעשות אותה בעשר צורות בצרור. מים! מעלוז כפרה! טה-טה-טה-טה. מעלוז! טה-טה-טה-טה. ואנחנו מקליטים ואנחנו מנסים לתפוס בתוך השצף קצף הזה איזה משפט אחד שיכול להתאים לנו. הפרזנטורית של שם על המנועים המיוחד! שם על המנועים! שם על המנועים! שם על המנועים! מתוך הדבר הזה יוצא דברים נפלאים. אני אגמור חלודה! יש שני תחומים שמוניות טובות בהם. קיצורי הדרך ואכילות ראש. הסרט מדבר על ווילי שהוא מכונית מרוץ, שעברה תאונה מאוד מאוד קשה באחת התחרויות, והשביטו אותו. ואז הוא כאילו פרש לתקופה, והוא הבטיח לאימא שלו, שבסרט קוראים לה שושי! סתם. יוצא להתחרות כשאתה יודע שאסור לך, הוא משקר לאימא שלך? תתבייש! הוא הבטיח לאימא שלו שהוא לא יתחרה יותר אף פעם, אבל משהו בתוכו, באינסטינקט שלו, הוא תחרותי. הוא חייב לחזור למרוצים. בדרך למרוץ הזה הוא מכיר מישהי שקוראים לה בלה. סורי, לא התכוונתי לעשות את זה. קרה לך משהו? ברור שלא קרה לך משהו, כי את משהו מיוחד. והיא מכונית סלבית כזאת, והיא עדינה, והיא רגישה, והוא מתאהב בה. אני מאוהב. והיא נחטפת על ידי חוטפי מכוניות. אתם בטוחים שזו האיטלקית? לא באמת, אבל אפשר לשאול אם אתה רוצה. כן, זוהי בוס, אפשר לתפוס אותה מתי שתרצה, רק תגיד לנו מתי. אוקיי, מה דעתכם על עכשיו? זה מתי. והוא הולך והוא מציל אותה. תחזיקו אותי, כי מקווה שיש לך קופה לשתיתו. אני הולך לשטוף אותך באבק! מעלוז! ייי! מה מעלוז? מעלוז. לא כתוב, אחי. כל הז'רגון של שחר, אני חושב, נכנס לתוך הסרט. מעלוז וכפרה. פומצה תוך כדי עבודה. יאללה, בוא נראה, נו. אם נכנס, נכניס. אם נכנס... מעלוז! טיפה יותר... מעלוז! מעלוז! אני חושב שאין משפט שהוא אומר שלא הצלחנו לדחוף בתוך הסרט. בלוז שלי אני הולך לטמבל לך את הטמבון! קבל! הבאנו מוסכניק שיספר לנו איזה מילים, רדיאטור, קרבורטור, מילים שילדים בבית יגידו מה? שורף לי בטאזה! אני מת! הוא הרגע אמר... אני חושבת שהוא אמר! אתה מבחינתך רוצה להביא את הכי טוב שאפשר. אתה עכשיו המכונית, אתה ווילי. כשאתה רואה את הסרט, תגיד לי אם הבן אדם הזה לא עבד על הדמות. בילדים מוניתי. הפרזנטורית של שם על המנועים המיוחד. גם עם אמא שלי יש לי את הדיאלוג הזה כל הזמן, שהיא אומרת לי, אתה לא מכונית מרוץ. אמא שלי אומר, או כן מכונית מרוץ, או מכונית מרוץ. כשאני נהיה מכונית, אני מדבר אחרת. אז אני מאמין בשיטת סטניסלבסקי, וכשאני נכנס לדמות, אני נכנס עד הסוף. אני בסטורי, אמא! אמא, אני בסטורי! אראה לכם איך ווילי היה עושה את זה. אז קודם כל, תנו לי לשים כובע רחצה שלא יארס לי הפן, מצ'וקה! זה הסוף שלכם. אין לך סיכוי. מי אתה חושב שאתה? אני נצח, כי אתה לא סוואג. אני לא סוואג, הלך לקרוא אתכם. לקרוא אתכם. לקרוא אתכם! פאם פאפאם, פאפאם פאפאם. פעם פעם. אתם לא מסוגלים עליי, איך נצח אתכם? אין לכם סיכוי! אין לכם סיכוי! רגע, איפה המפתח? איפה המפתח? הלו, זה לא מניע! יש למישהו כבלים! ניצחתי!
מי אכל אבק? מי אכל אבק? מקום שלישי זה יותר טוב ממקום ראשון. אתה יודע למה? אין מטבע שוקולד ערד. שתיתי שמן מנועים תקופה. תנוח! הכל בסדר! כל השאר, בבקשה לנסוע אחר לתחת. פטפט זה החבר החמוד של ווילי. הוא כאילו החבר הטמבל. חכה רגע, יש לי רעיון. בוא נקרא למשטרה. פטפט, הרגע ברחנו מהמשטרה. אתה משוגע? אבל הוא מאוד חכם, כי הוא קורא, הוא פותח כל מיני עוגיות מזל סיניות ומצטט כל מיני דברים משם. זה בסדר להביט אל העבר בה, ווילי, אבל אסור לך לבהות. זה אלתרמן? עוגיית מזל! ממש טעים. בסוף אתה אומר לו, בוא נה, איזה סתום אתה, ובסוף הוא מציל אותך. זה פטפט. של בלון דימונטי! יש לי את הטלפון שלה! אוו, בלה! נו קדימה, בוא נזוז! אני אחזיר את הטלפון, אני אפגוש את בלה. אם יש לכם משהו בלב, תעשו אותו מכל הלב ותלכו באהבה. תגידו מילה טובה, תגידו מחמאה. ממש כמו ווילי. גם קלאסית וגם אוהבת קלאסיקות. אני יכולה להתמקם כאן? יכולה? בכיף מהממת! אני בעננים! זה שהוא כן מצליח להגיע ללב שלה דרך הדאגה שלו, מאוד אהבתי את הסצנה הזאת. תקשיב, פט-פט, זו עומדת להיות משימה מסוכנת, ואני צריך לעשות אותה לבד, מונו. אתה החבר הכי טוב שמכונית יכולה לבקש, ואני לא רוצה לאבד אותך. בבקשה, אני צריך עזרה כדי למצוא את חברה שלי, חטפו אותה! בלה דמונטי, היא חברה שלך? וחברות, אתה יודע שבסוף החברים סביבך זה אלה שיעזרו לך וירים אותך כשאתה למטה. יש פה מהלך שהדמות ששחר עושה עוברת במשך הסרט, שזה מתחיל מאיזה שוויצר כזה, והוא נופל לבור עמוק, ואיך הוא עולה לאט לאט ומטפס, ועם צניעות, ועם זה, ועם כל החן שלו. משהו באמת נחמד, יפה, ועם מסר טוב. סרט יש לו סיפור שכל אחד יכול לזדות איתו, גם את הבן, גם את הבת, וגם את החתול. שמבין עברית. פטפט, אתה גאון, גאון! שחר. כן. יש משהו שעשינו לי... שאתה משחק אותה, שאתה לא שומע, אז תגיד לו, אומר, אני לא שומע, אמרים. למרות שאתה שומע באוזניות הכל. אם הם קלפים קלמנטינה, אתה שומע את הוויטמין C יוצא מהקלמנטינה. עכשיו, אם דן לא אס מסטיק, אני שומע את הטעם. השם ווילי או ווילס. כן, ווילי או ווילס הזה. נהניתי לעשות את הקול של ווילי. תרוויחו מהסרט הזה הרבה רגעים קומיים, ויש שם דמויות מצחיקות וטיפשיות כאלה שכיף לראות אותן. הסרט הוא סרט אחלה לכל המשפחה, והוא הרים אותו לדרגה אחת מעל של צחוקים יותר גדולים, של הכל אקסטרים יותר גדול ויותר ויותר מצחיק. אני הולך לפרוץ פנימה, אפיל אותם מצמיגים ואתן לה את הטלפון, כי אני ווילי או ווילס. אני לא... הכניסה אסורה ללא הזמנה, חבוב. אני מזמין אתכם, וגם אותך, וגם אתכם, לבוא לסרט ווילי. סרט, חבל לכם על הזמן, אני אהיה שמה, אני כבר שמה. אני פיזית לא אני, אבל הקול שלי שמה, בתוך הסרט, אז תבואו, תהנו, כיף גדול, וניפגש בקרוב.